אנחנו חיים בעידן המשפטיזציה. אדם סמית, אבי הקפיטליזם, קבע שמדינה, חברה, יכולה להתקיים אם יש לה משפט. אבל צדקה זה רק קישוט. ככה קבע אדם סמית. אבל בית המקדש נחרב לפי חז"ל על שדנו בה דין תורה. זאת אומרת, משפטיזציה יתר. יותר מדי משפט, החברה מתרסקת. מה טבעה של עם ישראל? מה טבעה של מדינת ישראל? זרע אברהם, עם ישראל, ידועה בתכונה אחרת. לא המשפט, שגם היא חשובה, אבל בעיקר הצדקה. צדקה היא התכונה המכוננת של עם ישראל. כשאין צדקה, נכנסת משפטיזציה. במה הדברים אמורים? השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, הוא איזה סוג של חברה אנו רוצים. חברה שהמשפט קובע את הכל, או הצדקה קובע את הכל, ומה זה גם צדקה בעידן המודרני. נורא לא חשוב לשים לב שמצד אחד למדינת ישראל צמיחה כלכלית אדירה, ומצד שני העיתונים לפחות מדברים על הרחבת פערים חברתיים וכלכליים. ולמה זה קורה? כי הכלכלה מתקדמת והטכנולוגיה מתקדמת בקצב מסחרר. וחלק גדול מהאנשים, שגם עברו במערכת החינוך הממשלתית, לא רכשו מיומנויות ומסוגלות להתמודד עם הכלכלה החדשה. וזה פותח פער. הוא גם פותח הזדמנות. ההזדמנות לצדקה. צדקה איננה חלוקת תלושים. אומר הרמב״ם שהמעלה הגדולה בצדקה זה לעשות פרקמטיה, עסקים עם הזולת, שהוא יוכל לשפר את מצבו גם לבד. עושים איתו עסקים. בונים את כבודו, כבודו הסגולי, בונים את הדיגניטי שלו, בונים את הביטחון העצמי שלו, ואז הוא מסוגל ליותר. לי בעידן המודרני, בעידן הטכנולוגי, שכל הזמן מאיץ את עצמו, אנחנו חייבים לדגול בגישה של צדקה, צדקה אזרחית. זה החיוב שלי, החובה עליי, לא על הממשלה, לדאוג לזולת. איך אני עוזר לו? לא רק בתלושים, אלא במסוגלות. חובה לכל אזרח במדינת ישראל להעמיס ארבעה, חמישה אנשים על הכתפיים, לעזור להם לפתח מיומנויות, לעזור להם ללמוד משהו חדש, לסגל לעצמם יכולות שהם יכולים להתחרות בכלכלה של המאה ה-21. זה מצוות הצדקה. ברמת המדינה אנחנו צריכים לדרוש שמדינה לא תיתן לבן אדם לדפוק כרטיס. בלשכת האבטלה, כן, לשכת האבטלה, לא התעסוקה, שהוא יוצא ממנה אותו דבר, אלא חובה עלינו לדרוש שמי שלא שפר מזלו יכול לרכוש על חשבוננו, על חשבון המדינה, מיומנות חדשה, מסוגלות עצמית וביטחון עצמי. ככה בונים חברה מלאת אחווה וסולידרית. ככה בונים כלכלה שצומחת לכולם. והיום זה ניתן. באמת באמת ניתן היום לעשות את זה. אפשר ללמוד מכל אדם, אפשר ללמוד באינטרנט, רק צריך לדאוג לזולת, להגיד לו אתה יכול. זו הצדקה שטבועה בנו ב-DNA. לא מחפשים משפטיזציה, מחפשים את העיניים, את המסוגלות של האחר. וזה מה שמבשר לנו מצוות הצדקה בפרשת השבוע, פרשת משפטים. כשמדובר על אביונך, אביונך, מה זה אביונך? הוא שייך לך. הוא שייך לך, אתה אחראי עליו. ואנחנו חייבים הכל מי, באחראים, הכל מי שלא שפר עליו מזלו, ואנחנו צריכים להרים אותם בשביל שיהיה פה פריחה כלכלית למען כל עם ישראל, למען כל אזרחי המדינה, שבת שלום.